אז ההדרכה של היום היא סופר משמעותית לכל מי שמשתמש בבינה מלאכותית ובמיוחד בצ'אט GPT, שרוצה ללמוד איך לסדר את הצ'אט שלו בצורה הרבה יותר מאורגנת. מה זה אומר? רוב האנשים משתמשים היום בצ'אט GPT בצורה של סטוצים, הייתי אומר. זאת אומרת, תביא לי משהו, צור לי תוכן, תעשה לי פה משהו אחד וזבנג וגמרנו. והחידוש של הפיצ'ר שאני הולך תכף להראות לכם הוא סופר משמעותי, כי באמצעותו העבודה שלנו עם הצ'אט תהיה הרבה יותר פלואידית, זאת אומרת, היא תהיה עבודה מתמשכת, היא תהיה עבודה שהיא הרבה יותר עוזרת לנו גם בטווח הארוך, ותדייק את עצמה ותתאים את עצמה אישית יותר למה שאנחנו צריכים. כולם יודעים שהיום בינה מלאכותית זה הכלי הכי חשוב שיש, אבל הדבר העוד יותר חשוב כשאתם רוצים לבחור מודל שפה, ואחד הסיבות שאני הכי ממליץ על צ'אט GPT, זה בדיוק בגלל אותה פלואידיות, בדיוק בגלל החוויית משתמש הזאת שעוזרת לנו הרבה פעמים לעבוד בצורה הרבה יותר המשכית, הרבה יותר פשוטה, בצורה יחסית פשוטה. וזה היופי שאנחנו משתמשים במודל שפה הזה. זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו רוצים יותר להשקיע על נגישות ועל חוויית משתמש איכותית, מאשר עכשיו לבוא ולהשתמש בכל מיני כלים שהם אולי עוצמתיים יותר, אולי מהירים יותר, או כל מיני כלים שיוצאים עכשיו בשוק, לא משנה מתי אתם תצפו בהדרכה הזאת. אז בגלל זה חשוב ששנייה תבינו שנגישות והחוויית משתמש, ושיהיה לכם נוח וקל, הרבה יותר חשוב מאשר רוב הדברים האחרים, ותכף אתם הולכים להכיר את אחד הפיצ'רים שיעזור לכם הרבה יותר ממה שחשבתם בכלל בעבודה הזאת. אז בעצם הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה להתקין את התוסף. אני אשים לכם פה למטה את הקישור לתוסף. זה תוסף שבעצם עוזר לנו להשתמש בצ'אט GPT בצורה הרבה יותר חכמה והרבה יותר נגישה. אז כמובן אני לוחץ על התקנת התוסף. שימו לב שאת ההדרכה הזאת אני מעביר לכם על חשבון שהוא לא מנוי, זה פשוט בשביל להדגים לכם את היכולות שלהם. כמובן שלמי שיש מנוי זה יעזור עוד יותר, כי מן הסתם גם שימושים שלו יהיו יותר גדולים, אבל בואו נראה איך עושים את זה. אוקיי, התוסף שלנו בעצם כבר הושלם. בואו נבדוק. אני נכנס לצ'אט GPT, תן לו איזה רענון. והנה רבותיי, התוסף שלנו עודכן. אז בעצם מה התוסף שלנו יודע לעשות? אנחנו נחלק את זה לכמה דברים. קודם כל, לארגן את השיחות שלנו, ארכיון, לא ארכיון, זה כל ההיסטוריית שיחות שלי בעצם בחשבון הזה. זה חשבון שאני בכלל כמעט לא משתמש בו, אבל פה יש לנו בעצם את כל השיחות. אני יכול להחליט מה אני שם בארכיון, מה אני לא שם בארכיון. יש דברים שזה נוח, אני פחות יוצא לי להשתמש בזה, אבל זה גם סבבה לגמרי. יש לי אפשרות, שזה אני מאוד אוהב, ממש לחלק את השיחות שלי לתיקיות, ממש add folders, מאוד פשוט, רושם סתם לדוגמה שיווק. אוקיי, יש לי פה תיקייה עכשיו, אני פשוט נכנס אליה. בוא נגיד שאני עכשיו רוצה, פה יש לי view chat, זאת אומרת מה יש בתוך, כמובן אין פה כלום אז אין לו מה להראות לי. add chats, שאני נכנס ומפה אני יכול לראות, סתם בוא נגיד שזה זה, אוקיי, ו-add. אז הצ'אט הזה נכנס לי פה לתוך התיקייה, סבבה? זה הרבה יותר קל לארגן את זה לפי נושאים. אז זה משהו אחד שאתם יכולים להשתמש בהם, זה לפי התיקייה. ודבר אחרון, manage prompt. מה זה אומר? בעצם פה אנחנו יכולים להכניס הנחיות, פרומפטים ספציפיים. עכשיו אני לא מדבר איתכם על הפרומפטים הרגילים שבעצם אומרים לנו אתה תהיה מומחה בזה 20 שנה, מטרה שלך בלה בלה בלה, שזה מעולה, אבל אני מדבר דווקא על החלק האחרון. אוקיי, בוא נגיד שאני עכשיו רוצה ליצור איזושהי טבלה מסוימת, שיהיה בה ערכים מסוימים ודברים מסוימים. אז אני עובד, בסוף אני מגיע לתוצאה מסוימת. ברגע שיש לי את התוצאה הזאת, מה שאני עושה זה שאני שואל את הצ'אט, מה ההנחיה שהייתי צריך לתת לך בשביל לקבל את אותה התוצאה. ברגע שיש לי את הדבר הזה, זאת היא ההנחיה. אז אני אתן לכם פה דוגמה להנחיה של, בעצם אני רציתי לייצר בעבר. אז קודם כל אני לוחץ על add prompt, אז אני רושם לו הנחיה ליצירת
קרוסלה, אוקיי, זה משהו שכאילו פנימי כזה, יהיה לכם קצת, זה קשור לרשתות החברתיות, אבל זה איזושהי עבודה פנימית שאני עושה שקשורה לעסק, וזאת היא ההנחיה המדויקת, ואני שומר עד. זאת אומרת, כל אחד יכול ליצור הנחיות, צור לי קרוסלה, אבל יש פה כל מיני ניואנסים שהם לי היו חשובים, שבגלל זה בניתי את זה בצורה שלי. אז בעצם אני חוזר על מה שבעצם יש פה. יש לנו פה בעצם 3 דברים מרכזיים. קודם כל, לארגן את השיחות שלנו, לארגן בתיקיות את השיחות שאנחנו רוצים. נגיד, אחד הדברים שאני השתמשתי בהם, זה לא בחשבון הזה, זה בחשבון אחר, זה כל מיני דברים שקשורים להתפתחות האישית שלי. אז אני הרבה פעמים היה לי הרגל כזה, לפתוח את היום, תשאל אותי 10 שאלות על החיים, להעמיק את ההיכרות שלי עם עצמי. מה אתה אוהב, מה החוזקות שלך, בלה בלה בלה, כל מיני דברים כאלה. לאט לאט עם הזמן נוצר שם הדאטה מגניב, חבל על הזמן שלי על עצמי. אז את אותו הדאטה אני רוצה לשמור במשהו מסוים. זאת אומרת, אני הרבה פעמים עושה תהליכים בבינה מלאכותית על ההתפתחות האישית שלי שקשורים לשבירת אמונות, שקשורים לאיזשהו חסם, המון המון דברים, ואני רוצה לקטלג את הכל בקטגוריה מסוימת. ופרומפט ספציפי שאנחנו רוצים להשתמש בו יותר, זה כמו שאמרתי, אתם רוצים להשתמש בו רק בסוף, אחרי שיש לכם את התוצאה שאתם רוצים, שאתם אומרים וואלה בדיוק ככה אני רוצה, אז אתם אומרים לו מה ההנחיה או מה הפרומפט שהייתי צריך להגיד לך, ואתם מכניסים את הדבר הזה לפה, זה יהיה לכם שמור. אז זה להיום. אם אתם רוצים להכיר עוד כלים של בינה מלאכותית ומעניין אתכם לדעת עוד, אני מזמין אתכם ללחוץ סאבסקרייבס, להירשם לערוץ היוטיוב שלנו, ויש לכם פה עוד המון המון תכנים. תגיבו לי אם אהבתם את ההדרכה הזאת, שאני אדע לייצר לכם עוד כאלה, ויאללה, שיהיה לכם בהצלחה.